היי תמי, היי רותי. אנחנו הקוראות בקול, רותי חלבני, תמי קצין, זמרות, מורות לפיתוח קול, מנחות ומדריכות מורים בקורסים והדרכות שמיועדים למורים לפיתוח קול. חברנו יחד לשוחח על נושאים שקשורים להוראת הקול, לשירה, מתאימים לאנשים שלומדים פיתוח קול בכל שלב שהוא. אז היום הנושא שלנו הוא איך לעזור לתלמידים, לזמרים, להתקדם טוב יותר, מהר יותר, בעזרת אבחון עצמי של הביצוע שלהם. תמי ואני, אני בטוחה שאנחנו ביחד, ועוד עם הרבה אנשים שנמצאים ומקשיבים לנו עכשיו, ומסתכלים על זה גם מהצד של המורה, וגם מהצד של התלמיד, תלמידה, איך בעצם מפתחים עצמאות עצמית, או עצמאות אישית, סליחה, באבחון של השירה שלנו, איך מתקדמים על ידי מודעות עצמית. אז זו שאלה שלי אלייך היום. אני חושבת שאפילו אנחנו צריכות לענות על שאלה נוספת, שהיא קצת לפני זה, למה זה בכלל חשוב. אנחנו יודעות שתלמידים שלנו נפגשים איתנו בסביבות הפעם בשבוע, יש גם כאלה יותר מתקדמים של פעם בשבועיים, או שלפעמים יש מגבלות אחרות, ובעצם זה הזמן היחידי שהם רואים את המורה, ושם היא נותנת להם את המשוב שהם צריכים, ואז כל שאר הזמן, שאנחנו לא מתראים, הם אמורים לעבוד לבד, ושם נבחן את היכולת שלהם לעבוד עם עצמם ולהגיע להתקדמות משמעותית. וזו נקודה נורא חשובה שאני ממש רוצה שהתלמידים ידעו אותה וידעו עד כמה הרבה אחריות יש עליהם בזמן הזה שאנחנו לא נפגשים בו. אני מבינה את זה לגמרי, ואני חושבת שאולי יש דרכים מסוימות שאנחנו מנהלות את השיעורים שלנו, והייתי מאוד רוצה ככה להציץ לתוך איזשהו מבנה של שיעור שלך. איך את נותנת לתלמיד משוב שמפתח אצלו את היכולת להתבונן ולהבין מה הוא עושה או לא עושה נכון? בואי ספרי לנו קצת איך זה קורה אצלך. את יודעת, קודם כל, יש לנו תלמידים מרמות שונות, ולכן זה לא יכול להיות בדיוק אותם כלים לכולם, למרות שיש איזה שהם דברים בסיסיים שאני עוד מעט אגע בהם, שאפשר להשתמש בהם לאורך כל הדרך, אבל הרמה או הכמות של הנושאים האלה היא משתנה. אז יש לנו את התלמידים המתחילים יותר, בין אם הם ילדים או בין אם פשוט אנשים שרק התחילו ללמוד, ואין להם ניסיון רב. ועם אנשים כאלה, הם צריכים הרבה יותר משוב מהמורה כל הזמן, המלצות, כמעט על כל, ותגובה כמעט על כל תרגיל, ועל איך היה הביצוע הזה בשיר, והם צריכים לעבוד צמוד עם ההקלטה של השיעור, רצוי מאוד, כדי שמשהו ישמור עליהם. זאת אומרת, בעצם אנחנו מלוות אותם גם בבית, מאוד צמוד. אבל גם כאן, גם במצב המתחיל יותר, יש מקום לאפשר לתלמידים לשאול את עצמם שאלות מסוימות, כדי לעזור להם להבחין ולהתקדם. אני עוד מעט רוצה להיכנס לזה טיפה יותר לעומק, אז בינתיים אני נותנת את התמונה הכללית. יש את השלב הבא של אנשים שלומדים שנתיים, 4 שנים אפילו, זה גם תלוי בבגרות של האנשים. ילדים שלומדים כמה שנים הם עדיין הרבה פעמים לא מספיק בוגרים כדי לעשות את האבחון הזה שאדם בוגר שלומד 4 שנים. אז אנחנו נותנים להם יותר אפשרות להגיד איך זה הרגיש להם, לשמוע את החוויה שלהם. אנחנו נותנים להם הביתה יותר משימות עצמאיות, אנחנו מבקשים מהם יותר לתעד את מה שהיה להם בבית. זאת אומרת, אנחנו מעבירים אליהם בהדרגה את השרביט, כדי שיקחו יותר ויותר אחריות. ויש את התלמידים המתקדמים יותר, שהם עדיין צריכים אותנו, אחרת הם לא היו באים, אבל אלה באמת אמורים כבר לפתח כלים ברורים, כולל ידע הכל, ידע פיזי עד כמה שאפשר, ידע עבודה על שירים, שהם מסוגלים לעצור ולנקוט בכל מיני צעדים כדי לשפר את המצב הקולי שלהם.
זאת אומרת כן. שבעצם אנחנו נותנות להם כל פעם יותר ויותר אחריות, כדי שיוכלו לעזור לעצמם. אני, כן, אני איתך בעניין הזה, ואני חייבת להודות שלקח לי הרבה שנים להבין שבעצם אני הופכת להיות מורה טובה יותר, שאני משחררת יותר, שאני מאפשרת עצמאות וחוסר תלות בי. אני חושבת שבשנים הראשונות נהניתי קצת מהתלות בי, שאני עוד חשובה ושממשיכים תקופה מאוד ארוכה לעבוד איתי, ללמוד איתי, אבל אני חושבת שכמו מנהיגים טובים, מנהיגים טובים זה אנשים שיודעים לפתח מנהיגים מתחתם, זאת אומרת שיש להם עוד, הם יוצרים רמות שונות של מנהיגות סביבם, שלא כל תלוי בהם. ובעצם אנחנו מלמדים תלמיד לנהוג את עגלתו, להנהיג את עצמו, ללמוד להיות מספיק עצמאי. ויש שלב שאת קוראת לזה כבר בשלבים המתקדמים, שאנשים כבר זמרים ועובדים ומופיעים, הם מגיעים לאיזשהו maintenance כזה, הם באים לראות שהכל בסדר והם עדיין, או שהם נקלעים לאיזושהי בעיה קולית, עומס קולי, או הם בחרו או נבחר להם תפקיד לא נכון או לא מתאים להם, והם מתמודדים איתו, ואז הם באמת צריכים את המורה, את המורה, את המומחית, שיסתכלו על הדבר הזה דרך העיניים שלהם. לפעמים זו תמיכה נפשית, אני מתארת לעצמי שגם כשאנשים מאוד מתקדמים ומאוד עצמאים, עדיין צריכים את הסופרוויזר, את העוד מישהו שיסתכל ויראה וייתן להם את החוות דעת שלהם. של המומחים, ואני אולי קצת מסתכלת גם על, אני עובדת עם אנשים צעירים מאוד, גם עם נוער, שכשאני שואלת אותם, נותנת להם משוב, או מנסה לברר איך דברים מרגישים אצלם, זה יכול להיות אפילו במודעות של איפה הלשון בתוך חלל הפה, או אם הם הרגישו עם הלארינגס, אני משתמשת גם בשמות האלה, אם זה גבוה, נמוך, או ניוטרל, האם הם נמצאים ב-M1 או M2, או chest או head, להכניס את שמות כדי שתהיה שפה משותפת, שהם ירגישו מקצועים. לפעמים בשלבים הראשונים אני חושבת שלהגיד למישהו איך זה מרגיש לך, זה נשמע מאוד מופשט. אין להם תשובה. ואני מעניין אותי איך את מתמודדת עם זה, אם היית צריכה להתמודד עם זה, מה את עושה עם מישהו שעוד אין לו את המודעות הזאת, או אין לו יכולת מילולית להסביר את מה שהוא מרגיש? אני מוצאת שזה גם קורה אצל ילדים, אבל גם אצל אנשים מבוגרים שהם פחות מודעים לעצמם, או שהם עובדים יותר עם השכל ופחות בתחושות. כן, אני עדיין ממשיכה. להפנות את תשומת הלב, למשל, אני יכולה, הנה, דיברת למשל על הלשון, או על הגרון, או על הלסת, אז מה שאפשר לראות במראה, אנחנו רואות, מה שאפשר למשש חיצוני, אז אנחנו עושים את זה, וכשאדם באמת לא מרגיש ולא מזהה דברים, ואני לא מצליחה להעביר לו את זה, אני בסך הכל עוזבת את זה, מאוד חשוב גם לא להעביר את ההרגשה שהוא נכשל בזה, שהוא לא מזהה, אלא זה בסדר, עוד לא הגיע הזמן. לפעמים, את יודעת, מודעות קטנה, למשל, אני שואלת, כמו, מה זה מזכיר לך הסאונד הזה, או איזה תחושה זה, היא אומרת לי איזשהו דגדוג, אני פתאום הרגשתי, נגיד, אחרי חרך, זה דומה לי לפיהוק, אוקיי, זה בדיוק מה שקורה בפיהוק, ואז אנחנו יכולות להמשיך מזה, כי היא מכירה את זה מפעילות טבעית של היום-יום. זה יותר... את צודקת, לא כל אחד יכול, ואני חושבת שלא צריך גם להתעקש על זה, אלא לכוון בעדינות ובהדרגה לאלה שיותר מתקשים בהתבוננות הזאת. כן, כן. זה מזכיר לי אולי זה מה שנקרא mirroring או שיקוף, שאת בעצם מכניסה להם את האפשרות של שפה. גם אם נגיד הם לא יודעים להגיד לעצמם איך זה, איפה אחיך, או איך זה הרגיש, או איך זה משהו נשמע, או שמנסים לתאר... שירה של מישהו אחר, או כשמנתחים, למשל עושים איזה ניתוח לאיזה ביצוע של איזשהו שיר, כן. והם יכולים לסמן משהו, להגיד שמשהו דיבר אליהם, אבל הם עדיין אין להם את הכלים או את השפה להסביר מה היה שם או לא היה שם, כן. זה המקום שלנו להיכנס ולתמלל את זה, להמליל את זה, לעזור להם,
בעצם לפתח את השרירים העצמאיים האלה, לזהות פעם הבאה איך זה יהיה. כן. אני יודעת עצמי שתובלת הרבה עם מטאפורות, עם דימויים, כן, שהם באים מכל מיני עולמות, שזה מאוד מאוד עוזר. אני רוצה להגיד משהו על המטאפורות. זאת אומרת, שני דברים. אחד זה שמטאפורות, יש להם חלק נורא נורא חשוב בעבודה אמנותית בכלל, בכל התחומים. ובפיתוח קול הם לא באים להחליף את הנושא הפיזיולוגי, את הידע, אלא הם באים להפעיל גם רגשות ותחושות מוכרות לאדם. והיום למשל הייתה לי שיחה עם תלמיד, הוא אמר לי פתאום מה זה מזכיר לו, הסאונד הזה שהוא הגיע אליו. ואני אמרתי לו, זה נהדר, כי עכשיו אתה יודע איך זה מרגיש, אתה מזהה את זה, אתה הולדת את זה מתוכך. זה נכון שאני אתן מטאפורות כל הזמן, וחלקן גם מגיעות לתלמידים, אבל אני הכי מעריכה, כשמשהו נולד אצלם, אני מבקש שתתעדו את זה. זה דבר שלגמרי נולד מתוך העולם הפנימי והאישי שלכם, והוא בעל ערך מאוד מאוד גדול, אז תשמרו, תכתבו את זה, תחזרו לזה שוב ושוב, זה ישרת אתכם לכל החיים. כן. וזה בנוסף כמובן לידע. אני רוצה רק להציף להם משהו אחר. אני חושבת שאחת הסיבות אולי שאנשים לא הופכים להיות עצמאים, וממשיכים להיות תלויים בפידבק הזה. אולי גם זה קשור קצת ל... אני צריכה תמיד לשמוע, אני לא מספיק לעצמי, אני צריכה לשמוע שמישהו ייתן לי אישור שאני טובה מספיק, שהצליל היה יפה מספיק, שאני מגיעה, שיש לי מנעד טוב. זאת אומרת, אנחנו מחפשים אישורים, זאת אומרת, זה מאוד טבעי. כשאני לובשת שמלה חדשה או איזה בגד חדש, אני רוצה שבעלי יגיד לי שזה נראה טוב, או שמישהו ייתן לי מחמאות. זה איזשהו סוג של אינטראקציה שיש לנו עם אנשים בעולם. אני חושבת שאנחנו גם, כולנו עברנו אינטראקציות עם מורים שלא אמרו לנו מה כן טוב. אמרו לנו הרבה מה לא טוב. זאת אומרת, חווינו את זה כביקורת. ואני חושבת שביקורת שלילית, או אפילו שחיכו אותנו, שרים משהו בצורה גוטסקית או משהו כזה, וזה חיבה אותנו, או זה הפך אותנו לדעתי פחות עצמאים. כי היינו תלויים רק עד שנקבל את האישור הזה, יש שם, אני לא מספיק טובה עד שאני לא מקבל את האישור. כן. ואני לעצמי, ואני אולי גם לך את עברת כאלו דברים עם הורים, שהיית חשופה, לא הייתי קוראת לזה אפילו משוב, הייתי קוראת לזה ביקורת, שרק על ידי להגיד לך מה לא טוב, ככה תתקדמי. כן. אז מעניין אותי, אני בטוחה שאת לא מורה כזאת, אבל מעניין אותי אחת, מה עומד מול זה? כן, זו נקודה ממש חשובה, הנושא של הביקורת. לכן אני העדפתי לחשוב היום יותר על הנושא הזה של לבחון עצמי ומשוב ולא ביקורת. דרך אגב, לפעמים יש לי ממש את ה-urge הזה, את הדחף הזה, כן, להגיד מה לא. ממש בא לי, כי אני שמעתי מה לא בסדר, אני לא רוצה בכלל לפגוע, אלא אני פשוט שומעת מה לא בסדר, ובא לי להגיד, ואני צריכה לעצור את עצמי, כי כמו שאמרת, למדתי עם השנים שזה דבר שהוא יכול לחבוט, להכאיב, ולהקטין, וצריך למצוא את הדרך. זה מאוד מאוד חשוב שכל מורה, כל מורה בכל שלב שהוא בחיים, ילמד איך לתת משוב כזה שהוא בונה ולא הורס. ממש נכון מה שאמרת, זה שכולנו יש צורך שיגידו לנו, זה הטוב, זה הלא טוב, מה אני אוהב, מה אני לא אוהב בזה, והרבה פעמים זה נשמע... איך אני? ודעה אישית, והייתי טוב, ואני משתדלת להוציא את השפה הזאת בכלל מהדרך שאנחנו עובדים, לשנות את השפה. זה לדבר על מה עבד לך, מה היה יותר קשה, על מה את היית רוצה לעבוד, איפה את הרגשת שהדברים באים לך בקלות. אנחנו יכולות ללכת למקום הזה, איפה שזה עבד בקלות, ולראות למה זה עבד, ואיך אנחנו יכולות לקחת את זה למקום שהיה יותר קשה, וליישם את זה. זאת אומרת, זאת באמת עבודה שהיא לא תלויה בתאהבו אותי, אלא... או היא אוהבת אותי, היא לא אוהבת אותי, אלא בואי נראה בעובדות מה היה לנו, ואיך אנחנו יכולות ללמוד מזה כדי להתפתח הלאה. זה פיתוח עצמאות מבחינתי.
נפלא. אנחנו עושות את הניתוח הזה, עושות, זה גם עם הבנים, התלמידים שלי, אנחנו עושים את הניתוח הזה בזמן השיעור, ואז אני אומרת, אלה הכלים שהשתמשתי בהם, תשימי לב, מה עשינו? עכשיו, כשאת עובדת בבית, תשאלי את עצמך את אותן שאלות בדיוק, מה עבד לי? ולא, היה טוב, היה לא טוב, כי זה הנטייה הראשונה של כולנו. נו, איך הרגשת? לא אוהבת את זה. אי אפשר לצמוח מזה. אני רוצה רק להגיד, אולי קצת אפילו נסכם את זה, שאני חושבת שגם זמרים שעולים על במה ושרים, הרי מחיאות הכפיים זה בדרך כלל הדבר שאנחנו הפיד, כאילו אנחנו, הם ממלא אותנו, זה לא בדיוק המחיאה עצמה, אבל זה שמישהו נתן לנו פידבק בעצם. וגם התגובות, ואנחנו מרגישים את האנרגיה של הקהל שלנו, אנחנו יודעים מתי שאנחנו, כשאנחנו עצמאים, אנחנו יודעים מתי זה היה טוב, מתי זה היה פחות טוב. אנחנו לא צריכים את אף אחד, אנחנו לא צריכים שום מחיית כפיים כדי לדעת מה, אבל עומד ליד זה גם הביקורת העצמית החריפה שיכולה להיות, הפרפקציוניזם, המילה הזאת. ואני חושבת ש... אולי, אני מרגישה בתור מורה את האחריות הזאת ללמד או לעזור לתלמידים שלי לפתח איזושהי, כמו שאתה יודעת, מודעות עצמית שהיא חפה מכל אישורים, שיש להם משהו עמוק, איזשהו שלד, איזשהו עמוד שדרה חזק שיודע ולא צריך, בעצם לא צריך, לקבל אישורים, כן. זאת אומרת, וזה אולי משהו אידיאלי, אבל הוא ניתן להשגה, בפירוש כן. ניתן להשגה. כן, הוא ניתן להשגה וזה נכון, זה קצת ללכת נגד הטבע, שהולך כן. למקום הזה של טוב, רע, אוהב, לא אוהב. אני יכולה לתת דוגמה מה אני מבקשת מהתלמידים שלי לעשות, חלקם עושים את זה, חלקם לא, אני מקבלת את זה, אני יודעת שכל אחד יש את הדברים שהוא יכול לשאת אותם, וכאלה שלא. אני למשל מבקשת, אם אפשר לכתוב חוויות של צורת העבודה בזמן, במשך השבוע, מי שיכול גם מקליט את עצמו, לא תמיד משתפים אותי, לא תמיד זה חשוב שאני אשמע את זה, שהם מקליטים את עצמם, מקשיבים, ויכולים לראות איפה היה זיוף, איפה הגרון היה לחוץ, איפה הייתה הרגשה של ויברטו נהדר, זה היה בדיוק במקום. להיות בהתבוננות, בהקשבה, התבוננות זה מילה שבעצם כוללת כאן גם הקשבה, ולתת לעצמם משוב, על ההתנהלות לגבי הדבר הזה, וגם לבוא עם שאלות ובקשה לעזרה, אם צריך לשיעור הבא. אז יש פה הסתכלות קצת יותר אובייקטיבית של הזמר על עצמו, על הקול שלו מבחוץ, כביכול, וגם שיתוף פעולה עם המורה. זה בעיניי אולי המסר שלנו לשיחה הזאת, שברגע שהזמר והמורה משתפים פעולה בתהליך הצמיחה שלו, באמת יש התקדמות משמעותית פי כמה מאשר מה שאת הזכרת בהתחלה, התלות הזאת. כן צריך מורה, כן צריך מישהו שיעזור לנו להתקדם לרמה הבאה שלנו, אבל אנחנו לא צריכים להיות תלויים לו על הצוואר ומוצא פיו, ולהיות במצב הזה של חוסר אונים, כשהוא לא אומר לנו מה לעשות ואיך זה היה. ופה אני חושבת עיקר המסר שלנו בעצם לשיחה הזאת. כן. נהדר, היה לי ממש מעניין ומלמד, ואני מודה לך על השיחה הזאת, ממש כיף, כמו תמיד. אנחנו נמשיך לשוחח ולפתח כל מיני נושאים. נשמח מאוד לשמוע מכם מה מעניין אתכם, איזה שאלות יש לכם, מה הייתם רוצים שאנחנו נדבר? אנחנו נדבר. אז, וגם אשמח כן. לשמוע תגובות, תגובות לסרטון הזה. כן. דברים שקשורים למה שאנחנו עכשיו דיברנו. כן, ועל החוויות שלכם. כן. אז לעצמאות. יחי, להתראות. להתראות אותי, ביי.